טוב חברים, אני מקליט לכם פה סרט איך משתמשים בהערות המוכנים. סתם דוגמה, אני פותח אחד הכרטיסים שיש לי במערכת. עכשיו אני נכנס בכרטיס פה. ברגע אתם שמים לב שפה ההערות המכנים כבוי. כדי להשתמש פה מהאופציה של הכנסת הערה מוכנה, קודם כל צריכים ללחוץ על הכפתור עדכן נתונים כדי שישחרר לנו פה את העדכון של ההערות ושל המרשם והכל. ואתם רואים שגם ההערות המכנים עכשיו פה גם היא נהיית כאילו בצבע שלא דהוי, כאילו שאפשר להשתמש בה. פשוט אנחנו לוחצים על הכפתור הזה ומקבלים את המסך הזה. עכשיו במסך הזה יש שתי אופציות. אנחנו רואים למעלה את ההערות שכבר רשמנו מלפני. אנחנו גם יכולים לסמן אותה וגם למחוק את ההערה. אנחנו יכולים לעדכן את ההערה, ואנחנו יכולים פה לרשום מלל חדש וגם להוסיף את ההערה. עכשיו דוגמה, אני רוצה להוסיף מלל חדש. סתם דוגמה, אני רושם אין אחריות על המסגרות מעל 6 חודשים. סתם, זה לצורך דוגמה רק, בסדר? אז מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני מוסיף את ההערה. אתם רואים שההערה כבר למעלה. פשוט כדי להשתמש בה, אני מאותו מסך פה לוחץ פעמיים על זה, סוגר את זה, ואתם רואים שכבר ההערה נכנסה ישירות להערות, ואז אתם יכולים לשמור אותה וזהו. עכשיו, דבר נוסף גם, תוך כדי בדיקה חדשה, אם אני לוחץ על כפתור F10, שזה מקליט הודעה חדשה, או ברגע שאתם מגיעים למסך הזה, נתונים בדיקת הראייה, אתם רואים פה יש למעלה גם הערות מוכנים, הנה פה. אם אתם לוחצים על זה גם אתם רואים את ההערות שכבר רשמנו בעבר, ואנחנו יכולים להשתמש בהם גם אם אני לוחץ פה פעמיים, ישירות בצורה אוטומטית. זה נכנס להערות, ואז סוגרים את המסך, ואז שומרים הכל כרגיל. בסדר? זהו, תודה רבה והמשך יום נפלא.